אני לילך, אני נמצאת בחנות המתנות שלי, ז'ם מתנות משמחות. לחנות הגיעה נבחרת של שעונים מיוחדים, תכף נראה אותם. אפשר להשיג אותם או בחנות עצמה, במדרחוב אבן ישראל, פינת יפו 57, במרכז העיר בירושלים. אפשר גם בחנות האינטרנטית, ואפשר גם הזמנה טלפונית. בואו נראה. שעון קאפקייק, שעון לבבות, שעון ציפור, שעון פרפר, שעון סנאי מהמם, שעון טבס, שעון פלמינגו עם גלגל הצלה, שעון ינשוף דגם אחד מתוך שניים, שעון תרנגול, שעון ינשוף דגם שני, ושעון של חתול עם עכבר. אחרון חביב, שעון שמש חייכנית עם מטוטלת ענן מקסים ביותר. שוב אני מזכירה את השעונים, אפשר להשיג אצלי בחנות בפינת יפו 57, מרכז העיר. אפשר גם להתקשר 072-221-00-30. להתראות בפעם הבאה.